אני לא מבינה בשביל מה אנחנו צריכות לצלם דווקא את זה. וכל התמונות אני עם המדהים המכוערים האלה. זה מה שעשית אז. עשיתי עוד כמה דברים חוץ מזה. כמו מה? לפחות לי הייתה עבודה. בכסף. טוב, יאללה. נו. נו מה? אנחנו צריכות להתנשק. טוב, זה לא ילך. מה הבעיה שלך? זה לא נראה אמיתי. כי זה לא. אז תעשי בכאילו. טוב, יאללה, תפעי את המצלמה, בוא נגמור עם זה.